עם אדוני עושה שמיים וארץ, שהוא בעזרת השם יהיה לעילוי נשמת כרמל בן משה ולולו, אורי בן מלכה, צוריאל בן שרונה, נחמן בן רינה, נתן בן יונה, רות בת סלחה, אסתר בת קלו, וכל נשמות ישראל, שירת בת ים בת קרנו, אדם בן זויה, כל נשמות ישראל, שאין משמר עליהם נשמיות, קדישים ולימודים, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. עם סייעתא דשמיא, שבוע פרשת יתרו, שבת גבוהה מאוד. ולמה? שבת מקבלים 10 הדיברות. אחרי שעם ישראל יצא ממצרים, מקבלים השבת את 10 הדיברות. זאת אומרת ב10 הדיברות הקדוש ברוך הוא הוריד לנו דיברות בשביל לדעת איך להתנהג כמו יהודי. לדעת מה הלאווים ומהם יצא תרי"ג מצוות, מה הלאו ומה אין. ב10 הדיברות, אז הפרשה הזאת יתרו וויתחנן, בויתחנן זה חזרה, כי ויתחנן זה ספר דברים, וספר דברים הוא חזרה על התורה, אבל ביתרו זה עיקר התורה, זה עיקר שמקבלים את 10 הדיברות. הדיברה הראשונה שהקדוש ברוך הוא פותח ואומר למשה רבנו, מה הוא אומר לו? אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תלך לעם ישראל, דבר ראשון שאתה בא לצוות אותם על הדיברות, תגיד להם אנוכי השם אלוקיך, כאילו כביכול עד עכשיו הם לא ידעו שהקדוש ברוך הוא האלוהים, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אחר כך לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא וכולי, כל 10 הדיברות. רבנו הוריד תורה רק על המשפט הראשון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו אנוכי השם אלוקיך, הביא על זה תורה שלמה. תורה נמצאת בליקוטי מוהר"ן ותורה ד' בחלק הראשון. נקרא לשון רבנו ונבאר בסייעתא דשמיא. אומר לשון רבנו זיכרונו לברכה, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אומר רבנו, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. אומר רבנו, אם אתה יודע שכל מה שקורה איתך, בין בטיב ובין בעכו, אין לטע ואין לביש, הכל זה לטובתך, גם בדברים שנוגדים לך את הטבע ונוגדים לך את השכל. אם אתה מבין שבמקום שנגמר השכל, רבנו אמר, שם מתחילה האמונה, אז אם אתה מבין שבמקומות שלא נראים לך שלא הולכים לך כמו שאתה רוצה, מקומות שהדעת שלך לא נוטה להבין, כי לפעמים הדעת, דיברנו בזה כמה פעמים, שלפעמים הדעת של האדם יכולה להיות בכל מיני מקומות בבחינת מצרי המוח ולהשתבש לו, היא לא תבין דרכי השם. כן, אז זה אומר שלמה המלך, נסתרות הם דרכי השם, נסתרות להשם אלוקינו ונגלות לנו לבנינו. אומר רבנו, אם אתה יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. זאת אומרת, אתה חי בעולם הזה, בחינה חיים גן עדן, אתה חי עולם הבא כבר. כמו שכתוב בהשם מעלל דבר, באלוהים מעלל דבר, בהשם שזה שם הרחמים שנכתב י' כו' כ', הכוונה היא לרחמים, ובאלוהים הכוונה היא שזה שם של דין, באלוהים מעלל דבר. זאת אומרת, אז אין מבחינת הרחמים שהקדוש ברוך הוא מאיר לאדם, ואין בבחינת הדין שהקדוש ברוך הוא כביכול קצת מסתיר את הפנים מהאדם, כמו שרבי נתן יבאר למה הוא מסתיר את הפנים מהאדם. זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. אומר רבנו, קנית את זה, אתה בבחינת עולמך תראה בחייך, תזכה בעזרת השם לבחינת מעין עולם הבא. זאת אומרת שכבר בעולם הזה אתה לא צריך לחכות עד לעולם הבא, בכוונה מדגישים את זה, כבר בעולם הזה אתה תזכה לחיות את הקדוש ברוך הוא בבחינת מה שהצדיקים חיים בגן עדן. אומר רבנו, כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה בגמרא במסכת פסחים בדף נ עמוד א', ביום ההוא יהיה השם אחד. שואלת הגמרא, וכי יעידן עליו אחד הוא? מה רק ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? עכשיו הקדוש ברוך הוא לא אחד? ויתרץ את הגמרא, העידנא מברכים על הטובה, הטוב והמיטיב, ועל הרעה דיין האמת. נכון? בן אדם שיש לו להבדיל בשורה קשה, להבדיל שנפטר אדם, אומרים ברוך דיין האמת, זה ברכה על בשורה רעה. ושיש לבן אדם טובה, עושה סעודת הודיה, אומר הטוב והמיטיב. אומרת הגמרא, אבל שיבוא משיח, גם על הרעה האדם יברך הטוב והמיטיב. גם על הרעות שקורא לבן אדם, הוא יגיד הטוב והמיטיב. לא יהיה מושג של ברכה שקוראים לדיין האמת. זאת אומרת, אז הבחינה שיבוא משיח, זה הבחינה שתהיה לעתיד לבוא. אומר רבנו, אם אתה חי את הקדוש ברוך הוא, שכל מה שהוא עושה לך, גם בדברים שאתה לא מבין, אתה יודע להודות עליהם, ואתה יודע שזה לטובתך, אז בעצם יצא מהגמרא בפסחים בדף נ עמוד א', שאתה כבר עכשיו חי את ימות המשיח. זאת אומרת, כבר עכשיו אתה חי את העולם הבא. וזאת הבחינה, אומר רבנו באות ב', אי אפשר להשיג, אלא כשמעלה בחינת מלכות קדושה מהגלות מבין העכו"ם. נרחיב את הדברים של רבנו
בהמשך, כבר ניגע בהם עכשיו בשביל שיהיה קל להבנת התורה. רבנו כותב שאדם עושה עבירה, רבנו כותב בתורה הזאת בעוד ג' ועוונותיו של אדם הם חקוקים על עצמותיו. כשאדם עושה עבירה, אומר רבנו הקדוש, אתה בונה צירופים בנשמה שלך, והצירופים של העבירה, כל עבירה יש לה צירוף, כל מצווה יש לה צירוף, יש כוונות בתפילה. למה מכוונים בתפילה? המקובלים יודעים לכוון צירופי הכוונות של התפילה. אומר רבנו גם כל עבירה אותו דבר, יש כלל, זה כנגד זה ברא האלוהים. כמו שיש דברים בקדושה, אותו דבר כנגדם בדיוק יש דברים בטומאה. אם אתה, אומר רבנו הקדוש, להבדיל עושה עבירה, אתה לוקח את הצירופים של העבירה, אתה חוקק אותם בתוך העצמות שלך. מה עושה החקיקה הזאת? ישאל השואל. החקיקה הזאת, אומר רבנו הקדוש, היא מונעת ממך את אור השם. אתה תרצה להתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, יהיה לך כזה כבדות, יהיה לך כזה עצלות. ולמה זה קורה? כי כביכול שמו עליך מלא שקים של חול ואומרים לך בוא תלך. אז ככל ששימו עליך יותר שקים ויותר שקים, יהיה לך הרבה יותר קשה ללכת. כך גם אומר רבנו אותו דבר בעוונות של האדם. ששמים על האדם עוונות, אותו דבר בדיוק. אז אומר רבנו, אז כשאדם עושה עבירה, הוא מוריד את המלכות. הספירה האחרונה שיש לנו בכל 7 ספירות, צריך נכון מה 10, אבל מה7 ספירות הידועות לנו זה ספירת המלכות. אומר רבנו שאדם עושה עבירה כביכול, הוא לוקח את ספירת המלכות, וספירת המלכות, אומר רבן איש חי, בשם רבנו המערכו ובשם רבנו הארי, היא נחשבת כנגד ההתרה של היסוד, כביכול המקום הכי נמוך באדם, חוץ מהעקב, הוא לוקח את המלכות, והוא מוריד אותה לאיפה? למקום הקליפות, למקום הגלות. המלכות זה האדם, כי עכשיו, אומר רבנו, המלכות והממשלה לעקום. מי עכשיו שולט בעולם? העקום. מי עכשיו מחליט מה יהיה בעולם? הגויים. אומר רבנו, ובשביל זה נקראים עבודת אלילים שלהם בשם אלוהים, כי יוקים מבחינת מלכות. זאת אומרת, עבודת אלילים נקראים גם בשם אלוהים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הדיברה הזאת היא השנייה בעשרת הדיברות. אומר רבנו, וכמו שכתוב אלוהים מלכים מקדם. וכשמעלים מבחינת מלכות מבין עקום, אז נתקיים כי מלך כל הארץ אלוהים זה מרום משכיל. אם אתה מצליח, אומר רבנו הקדוש, להעלות את המלכות מבין העקום, אז מה אתה עושה? אתה מגלה שמו של קודש בריחו בעולם. אם אתה מגלה שמו של קודש בריחו בעולם, אז מתקיים מה שאומרת הגמרא בפסחים, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. לכאורה, יש פה שאלה. אומר רבנו, עבודת אלילים שלהם, של העקום, נקראים בשם אלוהים. למה הם צריכים להיקראות בשם אלוהים? למה דווקא, תקרא להם בשם אחר? כשהתורה רוצה להביא שמות, המשנה או הגמרא רוצה להביא שמות של עבודה זרה, יקרא להם בשמותם, מי שיסתכל בראש השנה, בסוף הפרק הרביעי, מי שיסתכל ביומה, בפריחי יונים, משחקי בקוביה, זה שמות של עבודה זרה. למה רבנו מונה פה בשם אלוהים? לומר לך, אומר רבי אברהם בר נחמן בביאור הליקוטים, שגם אלוהים, שזה השם הקדוש כביכול, שהוא שם הדין, הוא מחיה את המקומות האלו. למה עבודת אלילים של הגויים נקראים בשם אלוהים? כי אלוהים זה כביכול שם קדוש, זה שם שאנחנו, עם ישראל, משתמשים בו. אומר רבי אברהם בר נחמן, זה נקרא בשם אלוהים, לומר לך, כי גם את המקומות הללו, את המקומות הטמאים, הקדוש ברוך הוא מחיה. לכן רבנו קרא לעבודת אלילים שלהם בשם אלוהים. זאת אומרת שגם האלוהים שלנו, שהוא נותן לנו כוח וחיות מהתורה, מהמצוות ומהקדושה, אותו דבר חייב ומחויב לחיות גם את המקומות הטמאים, כמו שהסברנו גם שבוע שעבר, שיש שם ניצוצות שהאדם צריך לתקן, הנשמות שנמצאות שם צריכות לעלות. כמו שרבנו ואיר בהמשך, שזה נעשה רק על ידי הצדיק. רק כשאדם דבק בצדיק, אז הצדיק מוציא ממנו את כל הצירופים, העצמות, מוציא ממנו את כל החלאה, את כל התרומה ואת כל הזרמה. אומר רבנו, ואי אפשר להשיב המלוכה לקדוש ברוך הוא, אלא על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם. מי שנוסע לאומן בראש השנה, יודע שבערב ראש השנה, אחד הדברים שאנשי שלומנו מצווים לעשות, זה לעשות וידוי דברים לפני רבנו. זאת אומרת שיש וידוי הארוך של רבנו ניסים, ואותו אנחנו אומרים בערב ראש השנה, לפני הציון של רבנו, ואז זאת אומרת שזה ציווי שצווינו מרבנו. ומה המקור של זה? המקור של זה נמצא בחיי מוהר"ן. יום אחד רבנו סיפר מעשה מהבעל שם טוב הקדוש, שיום אחד היה חולה גדול, שהיה חולה במחלות שלא ידועות, והביאו רופא שיבוא לטפל בו, ורופא לא מצא לו לא מזור ולא תרופה, וכל כולה נמצא ממש בכאבים. עד ששמע אחד מהבני המשפחה שיש את הבעל שם טוב הקדוש בעולם. אמר, שמע, הרופא לא הצליח, אולי זה צדיקים, יודעים לעשות ניסים ומופתים, אולי לא יצליח. התחילו להביא את הבעל שם טוב לספר את הסיפור בקצרה. הבעל שם טוב הקדוש הגיע למיטה של האדם, אמר לו, אמור מה שאתה יודע, והקדוש ברוך הוא יודע, ואני יודע גם כן. זאת אומרת שהבעל שם טוב הקדוש אמר לאותו בן אדם,
תגיד את כל העוונות שעשית מיום שנבראת עד היום הזה, כי גם הקדוש ברוך הוא יודע את העוונות, אתה יודע כי אתה בראת ועשית את העוונות, וגם אני, זאת אומרת, הבעל שם טוב הוא לא אמר את זה, הוא אמר מה שאני יודע גם כן, גם אני יודע גם כן, זאת אומרת שבכל דור ודור יש צדיק הדור, יש בחינה, אומר רבנו, הוא מביא את הבעל שם טוב, שיש בחינה שנקראת צדיק הדור, והצדיק הדור הוא יש לו ממשלה על כל הבורים שבעולם וגם על כל הצדיקים שיש בעולם. יש לנו 36 צדיקים נגלים ו36 צדיקים נסתרים. הצדיק הדור הזה, זה נקרא צדיק משה ליראת אלוהים. זה הבחינה של משה רבנו, כמו שבזמן יציאת מצרים היה משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו פה אל פה אדבר בו, והוא היה המורה לעם ישראל את הדרכים שהם צריכים לעשות, והיה אומר להם כך וכך, כך אומר רבנו הקדוש, מביא את הבעל שם טוב, שבכל דור ודור יש צדיק אחד שהוא נקרא נשמת משה רבנו, מעובר הבוניצות של משה רבנו, וזה חייב שיהיה בכל דור ודור, כך כותב הזוהר הקדוש, כי אם לא יהיה תקומה לעולם, ועל ידו הקדוש ברוך הוא לא מתגלה אליו פנים אל פנים כמו אל משה, כי זה היה הייחודיות של משה רבנו, כי משה רבנו זכה לבחינת הביטול העצמי, הוא זכה לבחינת ואנחנו מה, משה רבנו זכה לביטול, משה רבנו יגיד בהמשך שאף צדיק בעולם לא יכול לזכות לו, יכול לקבל הערה מנשמת משה רבנו, כמובן שזה גם מנשמת הצדיק, כי רבנו כותב בתורה סמך, נביא רק סמך לדברים, בתורה שנקראת ויאמר בועז אל רות, שיש שדה בעולם, שיש ממש כל הנשמות שלנו נחשבות בגדר השדה, ושם גדלים אילנות ועשבים ועציצים ופרחים יפים ונעים מאוד, אבל יש אחד שהוא בעל השדה, זאת אומרת הוא הגנן, הוא הולך בתוך הגן, תופס את המשפך ושופך על הפרחים ועל האילנות והוא מחיה אותם. הצדיקים קוראים בגדר האילנות, עכשיו היה ט"ו בשבט, זה ממש מתקשר לט"ו בשבט, כי האדם הוא עץ השדה, אומרת הגמרא במסכת תענית וגם במסכת ברכות. אז הצדיק הוא בחינה של בעל השדה, הוא הגנן, הוא המשקה, הוא אומר לעשב הזה תגדל, הוא אומר לעשב הזה תפרח, אותו דבר בדיוק ככה זה הבחינה של הצדיק. אז זה צדיק משה ליראת אלוהים, זה הצדיק שהוא מקבל התפשטותא דמשה, אומר הזוהר הקדוש, בכל דרא ודרא, בכל דור ודור יש אחד שהוא כולל את נשמת משה. אומר רבנו, אז אחרי הסיפור עם הבעל שם טוב, אז הבעל שם טוב כביכול הוא היה באותו דור הבחינה של הצדיק הדור, והוא ידע את העוונות שהאדם הזה עושה, אז הוא אמר לו אין לך מה להתבייש, תגיד לי, כי אם תגיד לי אותם, ברגע שאתה שופך לי את העוונות שלך אני אבוא ויפעל עבורך, ומזה בכיוון שהעוונות של האדם, אומר רבנו, הם חקוקים על העצמות שלך, אז הגעת לי כזה חולי, כי במילים אחרות הגעת לי כזה טומאה, שאתה כזה חלוש גם בגשמיות, שאתה צריך להוציא את הצירופים של העוונות מהבשר שלך, אתה צריך להוציא את הצירופים של העוונות מהעצמות שלך, וברגע שתוציא את הצירופים של העוונות מהעצמות שלך, אז בעזרת השם תזכה להיות בריא ושלם. אומר פה רבנו אותו דבר, שאדם עושה וידוי דברים לפני התלמיד חכם האמת, אתה לא יודע איפה אתה נמצא, איך רבנו יגיד עוד כמה מילים, ואינו יודע באיזה דרך הוא מהלך, אתה לא יודע באיזה דרך אתה הולך, האם באמת אני עובד את הקדוש ברוך הוא, האם באמת התפילה שלי היא תפילה, האם באמת התורה שלי היא תורה, האם באמת גם אני אזכה לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, כמו ששואל רבנו. אבל אם אתה מגיע לצדיק ועושה וידוי דברים לפני הצדיק, אומר רבנו הצדיק לוקח את הוידוי דברים שלך, מפריש לך דרך לפי שורש נשמתך, ובדרך הזאת שהוא מפריש לך, ודאי בהבטחה של רבנו תזכה לבוא לתיקונך הנצחי. אומר רבנו, וכשידע כל זאת, ברגע שאתה יודע שדווקא על ידי הצדיק, רק על ידי הצדיק, שהתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, שעל זה אומר רבי נתן שאדם צריך להתפלל כל יום לשם יתברך שיגלה לו באמת ממעלת הצדיק האמת, כל יום שתגלה לי את הצדיקי אמת, יש תפילה נוראה לרבי נתן לצדיקים. אומר רבנו, כי עיקר הדעת הוא אחדות של חסדים וגבורות, בן אדם שיודע גם להיות חסד וגם להיות רחמים, הוא יודע גם להיות דין, אבל הוא גם יודע להיות מתוק שצריך, אומר רבנו זה בן אדם עם דעת, מצד אחד לא טוב רק דין מדי, מצד שני לא טוב גם רק חסד מדי, צריך לדעת להיות קולע על השערה ולא להחטיא. אומר רבנו זה נקרא דעת, היינו שלא יחלוק בין חסד לדין ויברך על כולם הטוב והמטיב. זאת אומרת נחזור לתחילת התורה, אם אתה יודע שגם בזמנים שקשה לך וגם בזמנים של גבורות, כביכול שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם בבחינה של גבורות, שלא הולך לך, דברים שאתה לא מבין, אתה רק רוצה לשאול את הקדוש ברוך הוא למה, אבל אמרנו שהבעל שם טוב אומר שיהודי לא שואל למה. אומר רבנו אם אתה יודע שזה לטובתך, אתה פשוט לא מבין, כרגע לא נותנים לך דעת להבין, אומר רבנו הקדוש זה נקרא ידיעה שלמה, וגם שטוב לך מאידך מהצד השני, אתה יודע להגיד ריבונו של עולם תודה על הדברים שאתה עושה איתי, אומר רבנו אז אתה כבר חי בבחינת מה שאמרנו בגמרא בפסחים בדף נ', בבחינת מעין עולם הבא, אתה כבר חי חיים גן עדן בעולם הזה. אומר רבנו ועוונותיו של אדם הם על עצמותיו, כמו שכתוב, אומר רבנו מביא את הנביא ביחזקאל, ותהי עוונותם חקוקה על עצמותם, וכל עבירה יש לה צירוף אותיות, וכשעבר איזה עבירה
אזי נחקק צירוף רע על עצמותיו, ועל ידי זה מכניס בחינת הדיבור של הלאו הזה, לצורך העניין לקדוש ברוך הוא אמר, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. בן אדם הלך ותר אחרי העיניים שלו, אתה פגמת בלאו, אומר רבנו. בזה שפגמת בלאו, אתה לוקח את הדיבור של הלאו, ואתה מכניס אותו בתוך הטומאה, היינו שמכניס בחינת המלכות, כמו שאמרנו, הוא מכניס אותה בתוך העקום ונותן להם ממשלה. זאת אומרת, אתה נותן ממשלה, למה יש משילות של גויים בעולם? כי יש הרבה עוונות בעולם. אומר רבנו, ביום שלא יהיה עוונות בעולם, איך רבנו פותח את הליקוטי מוהר"ן? כי עיקר החן והחשיבות של העקום, אומר רבנו, הוא אצלם, אצל העקום, מחמת מה? פה רבנו מגלה, מחמת העוונות שלנו, שיהודי צריך לדעת, שלהבדיל, יהודי עושה פגם, יהודי יש לו איזה ניסיון באיזה עבירה, יהודי צריך רק לזכור דבר אחד, אם אני פוגם, אם אני אעשה פגם, אני אעשה פגם בשכינה, הקפתי את המשיח בעוד שתי צעדים, כך יוצא מדברי רבנו. אבל אומר רבנו, חוץ מזה, שזה בבחינת הגאולה הכללית, יש גם בגאולה הפרטית, אתה מחשיך מעצמך את אור השם, אתה בונה על עצמך כאלה שרירים על העצמות שלך, שבעצם אתה נהיה כזה מגושם, אתה נהיה כזה קשה, שרק על ידי הצדיק אתה תוכל לצאת מהמקומות האלה, בלי הצדיק לא תצליח לצאת מהמקומות האלה. אומר רבנו, וזה שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, בשעה שהלכו ישראל במדבר, היו עצמותיו של יהודה מגולגלים. עד שאמר משה, שמע השם כל יהודה. מה זאת אומרת? שמע השם כל יהודה, ואז מה? איך יהודה יעלה? זה שמע השם כל יהודה, למה יוסף הצדיק לא התפלל? למה ראובן לא התפלל? כולם היו תפילה, גם לאה התפללה, אז לכאורה ראוי להביא לבנים של לאה, כי לאה עליהם מיוסד התפילה, למה דווקא שמע השם כל יהודה? אומר רבנו לא, הוא שביקש משה מהקדוש ברוך הוא, שיזכור ליהודה הווידוי שהתוודה, שיזכור הווידוי שהתוודה צדקה ממני. אומר משה לקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה תוציא את יוסף מכוח יהודה? כי יהודה היה בבחינת, אומרת הגמרא, נאום הגבר הוקם על, זה גם יהודה. מה זה נאום הגבר הוקם על? הוא ידע לבוא ולהגיד צדקה ממני, כמו שהוא, מעשה יהודה ותמר, כמו שהוא רצה להתאבות לה לדבר עבירה, והיא בסופו של דבר ניצחה אותו, הוא לא התבייש להגיד לפני קהל עם ועדה, חטאתי. אומר רבנו, יהודה זה מלכות, דווקא יהודה קיבל את המלכות. מי יכול להרים את המלכות שהאדם פוגם? אומר רבנו, זה כנגד זה, כמו שאמרנו, דווקא יהודה, כי יהודה זכה למלכות. ולמה הוא זכה למלכות? כי הוא עשה וידוי דברים. ברגע שהוא עשה וידוי דברים, הוא התוודה, אמר משה רבנו, שמע השם כל יהודה. מהווידוי שיהודה התוודה, על ידי זה מה? על ידי הוידוי הזה, נעלה את עצמותיו של יוסף, שיוסף שזה בחינת הצדיק. אומר רבנו, כי כן צריך שיהיה הוידוי לפני תלמיד חכם. וכל תלמיד חכם הוא בחינת משה, כמובן שזה תלמידת צדיק, יש פה הרבה הרחבה, כמו שאמרו משה שפיר כאמרת. ובזה שזכר משה הוידוי, נעשה כאילו התוודה עכשיו לפני משה, כאילו עכשיו בפועל יהודה מתוודה לפני משה, כי אמרנו שבכל דבר ודבר יש בחינת משה, ובזמן יציאת מצרים משה הוא היה המשה הכולל, ועל ידי זה נתקן בחינת מלכות, ונחרב הצירוף הרע שנחקק על עצמותיו. אומר פה רבנו, וכן על זה הדרך שמשה רבנו התפלל בעגל, ועם תיסח חטאתם, ועם עין מכן עינה, 3 שיטות בגמרא, בסוטה, בראש השנה, שאמר, דבר ראשון מכן עינה, הכוונה היא, לדעת רש"י, תמחק אותי מכל הספרים שלך שאתה הולך לכתוב בתורה. דעת שמואל בגמרא, תמחק אותי מספרן של צדיקים, בינוניים או רשעים, ממה שתבחר. והדעה השלישית, של דעת רב בגמרא, אמר שאם תיסח חטאתם ועם עין מכן עינה, אני מוכן למות בשבילם. נגיד, יבאר רבי נתן בהמשך, שזה הבחינה של הצדיק, שהוא בחינת הכהן גדול, שהכהן גדול, רק הוא נכנס לתוך קודש הקודשים, שקודש הקודשים, אומר רבי נתן, זה נחשב, זה המקום ששם מתגלה האחדות של השם יתברך, כי דווקא הצדיק, ברגע שהוא רואה שיש חס ושלום, כזה קטרוגים על עם ישראל, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מכן עינה, זאת אומרת, קח אותי מהעולם הזה. שהצדיק הולך מהעולם הזה, אומר רבינו הקדוש, ואז יש הרבה שקט בעולם, יש הרבה, כל הקטרוגים הם נהיים שקטים. למה? כי זה אומר רבינו, דווקא משה רבינו נגבר איפה? אומר רבינו נגבר בבעל פאור, תכף לקראת הלשון של רבי נתן. למה? אומרת הגמרא בסוטה, גם דעת רב, נגבר בפאור, למה? לבטל את הקליפה, אומרת הגמרא של פאור שפוער פיו. זאת אומרת, עצם הסתלקות משה רבנו, אומר רבי נתן, עצם הסתלקות משה רבנו, זה היה בעצם לבטל את הקליפה. אם אתה יודע לבטל את הקליפה בכוחו של הצדיק, אז כשאדם דבק בצדיק, הצדיק מבטל בשבילו את הקליפה. אז יוצא שכל סיבת הגאולה של האדם, זה
כמה שיותר להיות דבוק בצדיק. זוהי האמת, כך נראה מדברי רבנו. לפעמים אמת יכולה לעורר מחלוקות, אבל רבנו מביא פה 3 דעות איך אפשר להתקרב לצדיק באמת, ואיך אדם באמת יכול להוציא את העוונות מהעצמות שלו. נקרא אותם בקצרה. אומר רבנו הקדוש, הבחינה הראשונה כשרואה את הצדיק. כשאדם רואה צדיק, אומר רבנו בספר המידות, בערך צדיק, על ידי ראיית פני הצדיק נתחדד השכל. יש סגולה ליראת שמיים שמובא מצדיקים, שאדם רוצה לזכות ליראת שמיים, שיסתכל על פנים של צדיקים. פנים של צדיקים מביאים לבן אדם הרבה יראת שמיים. אומר רבנו, כשרואה את הצדיק, כמו שכתוב, ראו עיניך רואות את מורך. עצם זה שאתה רואה את הצדיק, להבדיל שבן אדם ירצה לעשות עבירה, גם כותב את זה החידה, לומדים את זה מיוסף, דמות דיוקרנו של אביו. זאת אומרת, שהוא ראה דמות דיוקרנו של אביו, במילים אחרות, הוא ראה כזה קדושה, הוא ראה את הפנים של אבא שלו, אז הוא אמר, אני מפחד לחטוא, אני מפחד לפגום. זאת אומרת שיש בחינה שהצדיק נותן לאדם יראה, ואם הצדיק נותן לאדם יראה, הוא כבר מבדיל אותו ממשהו אחר, כמו שרבנו כותב. הבחינה השנייה, שאדם נותן צדקה לתלמיד חכם. אומר רבנו, אם אתה נותן צדקה לתלמיד חכם, שזה בעצם הצדיק, זאת אומרת שאתה, כל צדיק וצדיק והתכונה שלו, אז הצדיק בצדקה הזאת הוא פודה אותך. זה מה שנקרא בפי העולם פדיון נפש, שזה הפדיון נפש, זה רק עניינים של רבנו. היום אני לא יודע אם יש מישהו שיכול לעשות פדיוני נפש, כי פדיון נפש, אם כבר נכנסנו למושג הזה, יש 24 בתי דינים בשמיים, ובשביל לעשות פדיון נפש, אומר רבנו שהוא יכל להמתיק את כל ה-24 בתי דינים בשמיים. זאת אומרת, בשביל למתק דינים מהבן אדם, אתה צריך להוציא אותו זכאי גם בבית דין הזה, גם בבית דין הזה, גם בבית דין הזה, כך במשך 24 בתי דינים. אם הצלחת לעשות את זה, אתה בבחינת הצדיק הגמור, אתה בבחינת משה. אומר רבנו, זה בחינה השנייה שהצדיק מוציא מהאדם את הרעלים שלו. הבחינה השלישית, שהיא הגבוהה מכולם, כשמתוודה וידוי דברים לפני תלמיד חכם, שעל ידי זה, כמו שאמרנו, התלמיד חכם מדריך אותו בדרך ישר לפי שורש נשמתו. אתה רוצה לעשות דברים בעבודת השם, או דברים בעסק הרוחניות והתורה, ולא חלילה שיהיה לך עליהם שאלות וכל מיני ספרקולציות, האם אני נוהג נכון או לא נוהג נכון, אומר רבנו הקדוש, זה רק על ידי וידוי דברים לפני התלמיד חכם האמת. למה? וזה אומר רבנו מביא את הגמרא בסוטה, וזה הגיע לפרשת דרכים. יש בחינה שאדם מגיע לפרשת דרכים, תשמע, להתנהג ימין או שמאלה, איפה ללכת, ימין או שמאלה. אומר רבנו, זה תלמיד חכם מביא את הגמרא בסוטה בדף כ"א, ויום המיתה. זאת אומרת, מה הקשר בין תלמיד חכם ליום המיתה? אומר רבנו, זה בחינת וידוי דברים לפני תלמיד חכם. יום המיתה זה רמז על וידוי. בן אדם להבדיל לפני שנפטר עושים איתו וידוי. נכון, עושים איתו וידוי, למה רוצים לתקן ולמתק לו את הנשמה. כן. זה הבחינה גם של קריאת שמע שעל המיטה. אם כבר העלו את הנושא הזה, שאדם בכל יום צריך לעשות קריאת שמע שעל המיטה. גם רבי נתן כותב שבן אדם שעושה כל יום, בפרט בימי השובבים, אנחנו עדיין נמצאים, נשאר השבוע הזה, נשאר ממנו מחצית שבוע, ושבוע אחריו, וקיים אלינו בגמרא שהכל הולך אחר החיתום. אז גם מי שכל השובבים לא יתעורר לשם יתברך, עכשיו יש לו זכות להתעורר, ויכול האדם, גם הוא כותב רבנו המערכו, להתחזק רק בקריאת שמע שעל המיטה, כי רבי נתן כותב בהבטחה גמורה, שמי שיהיה חזק בקריאת שמע שעל המיטה כל יום, יתקן כל פגמי הברית שעשה כל חייו. הבטחה מרבי נתן. יש הבטחה שיצא מהעולם הזה מתוקן בברית. למה? כי קריאת שמע שעל המיטה, אומר רבי איש חי, זה הורג הגופים הטמאים. זה הורג את הגופים ואת הנשמות שהלבישה אותם הסטרא אחרא. אז מה יש עניין בקריאת שמע לפני המיטה? כל יום האדם נעשה בבחינת מת, להגיד וידוי, זה כן המיטה שרבנו מזכיר. כל יום שאתה אומר וידוי כביכול לפני המיטה שלך, כי מי אמר שהנשמה שלך תחזור אליך, כן, כמובן אנחנו חושבים מחשבות טובות, אבל זה עניין להגיד קריאת שמע שעל המיטה, אם כבר נכנסנו לזה. אז אומר רבנו, אז התלמיד חכם ביום המיטה, זה הבחינה של המוות. אומר רבנו, זה רמז על וידוי, כמו שאמרו רבותינו זיכרונה לברכה, כל המומתים מתוודין, וזה נקרא פרשת דרכים. מה זה פרשת דרכים? כי התלמיד חכם מפריש לו דרך לפי שורש נשמתו, אזי ניצול מכולם. אתה תיצול מכל 4 יסודות שמביאים לאדם תאוות, דומם, צומח, חי ומדבר. כל אחד יש תאוות של עצלות ושינה, נמשכים כמו שרבנו יגיד, העצבות ותולדות דהן זה מבחינת הדומם. רבנו מונה פה את כל תאווה ותאווה מאיפה היא נמשכת. אומר רבנו הקדוש, אבל התלמיד חכם שמפריש לו דרך ניצול מכולם. כי קודם שהתוודע, אף על פי שהיה אצל התלמיד חכם ונתן לו ממון, וגם ראית אותו, גם ראית את הצדיק ונתת לו ממון, עדיין אינו יודע באיזה דרך הוא מהלך. למה רבנו מביא פה משפט מחץ? כי יש דרך ישר לפני איש, ואחריתה דרכי מוות. זאת אומרת, רבי אברהם בר נחמן כותב, שאדם כמה שמרבה יותר בתפילה, אפילו שיש בו הרבה תורה, תכף נקרא את הלשון שלו בפנים,
אומר, עדיין לא מובטח לו שהוא יזכה לתיקון שלו הנצחי. לא מובטח לאדם שיש בו הרבה תורה, שהוא יזכה לתיקון שלו הנצחי. למה? כי משל, הוא מביא את הדברים של רבנו, משל לאחד שהיה הולך בדרך ומתיירא מן הקוצים ומן הפחתים, הוא לא יודע באיזה דרך ללכת. אומר רבי אברהם בר נחמן בשם רבנו, אבל אם אתה חזק בתפילה, אם אתה חזק בהתבודדות, אומר אז ודאי וודאי שלא יהיה בך את הבחינה הזאת של יש דרך לפני איש ואחריתה דרכי מוות. לא יהיה לך את הבחינה הזאת. למה? כי אתה מגיע בתפילה להשם יתברך. אם אתה מגיע בתפילה להשם יתברך שיגלה לך את הצדיק, אז אתה תגיע לחוף מבטחים בעבודת השם שלך. אבל כשהגיע לפרשת דרכים, זה תלמיד חכם ביום המיטה, היינו וידוי דברים לפני תלמיד חכם, אזי ניצול מכולם. זאת אומרת, נעשה סיכום לפני שניכנס לדברים של רבי נתן. אומר רבנו הקדוש, שגם השם, אין אנוכי השם אלוקיך. מה יצא לנו מאנוכי השם אלוקיך? אין השם שהוא אנוכי, ואין אלוקיך שהוא דין. כולם תבין, אומר רבנו הקדוש, אתה צריך להבין שגם בדברים שנוגדים לך את השכל ואת הדעת, שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותך, בדברים שאתה לא מבין, בדברים שנראים לך לכאורה כסותרים זה את זה, אומר רבנו הקדוש, אם אתה שותק, אם אתה מתבטל השם יתברך, ואתה מקבל על עצמך את בחינת הביטול, בעצם אתה מוסיף דעת, אתה מבין שאתה כרגע לא מבין את זה, גם לא ייתנו לך רשות להבין את זה, אבל אתה מבין שהקדוש ברוך הוא, כל מה דאביד רחמנא לטב אביד, עם זה הלך רבי עקיבא כל החיים, עם זה הלך רבי חנינא בן דוסא כל החיים, ובגלל זה הם הגיעו לאן שהם הגיעו, כי הם ביטלו את עצמם. אז אין השם שהוא אנוכי, ואין אלוקיך, תמיד תבין, בין בטיב ובין בעכו, שכל מה שקורה זה לטובתך, זאת הבחינה עם אין עולם הבא. אומר רבי נתן, בהלכות גביית חוב מהיתומים הלכה ד'. נכנס קודם כל, מביא הקדמה, וזה בחינת חנוכה שמצוותו בשמן. אומר רבי נתן, נכנס פה ממש בקצרה לעניין חנוכה. למה? כי נר של מצווה גבוה מאוד, כגון נר שבת ויום טוב ונר תפילה, אומר רבי נתן, ובפרט נרות המנורה הטהורה שהדליקו כל יום, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לאהרון הכהן בפרשת בעלותך את הנרות, העירו 7 הנרות. יש עניין בנרות, אדם רוצה להנציח בן אדם, להנציח צדיק, מדליק לו נר. למה? כי נר אש זה בחינה של קדושה, וזה בחינת, אומר רבי נתן, כי הדלקת נר מצווה זה בחינת המשכת אור האינסוף, שיעיר לדעת, לידע כי השם הוא האלוקים, שזה עיקר התכלית, שבשביל זה נברא האדם. אומר רבי נתן, בשביל מה נבראנו? בשביל מה באנו לעולם הזה שוב? מביא את הזוהר הקדוש בפרשת בו, שזה עיקר התכלית. אומר רבי נתן, בגין דאשתמו דאונלה, האדם נברא, אומר הזוהר הקדוש, בעולם הזה בשביל לדעת מהשם יתברך, לדעת ממנו. כל יום ויום אדם צריך לזכות להתפלל לשם יתברך, להגיד לו קרב אותי אליך בעוד צעד, בעוד צעד, בעוד צעד. גם כשלא הולך לאדם, אדם צריך, כמו שרבנו אמר, שלא הולך לבן אדם, יש בחינה שאומרים לבן אדם המתן, אתה צריך להמתין בעבודת השם יתברך, ויש אחד שאומרים לו ליסע. זה שתי בחינות שונות. יש אחד שצועק לקדוש ברוך הוא, כמו שאומרת התורה בפרשת בשלח, בפרשה הקודמת, ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי, דבר בני ישראל ואעשהו. יש בחינה שאדם צועק לשם יתברך, צועק, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אתה צועק אליי? סע, נתתי לך, תתקדם. אבל יש אחד שעבודת השם שלו צריכה להיות בבחינת המתן, אבל מישהו בבחינת המתן, על מי נאמר המתן? אומרת הגמרא, בא להתאר אומרים לו המתן. מישהו דווקא שהולך לי, גם מי שהולך לו בנקל הוא יהיה טהור, אבל יש נשמות שאומרים להם להיות בהמתן, הכוונה היא שנשמות שהן צריכות להיות הרבה יותר להתאר, הרבה יותר להתקדש. אומר רבי נתן, ואי אפשר לידע ממנו יתברך, כי אם על ידי זה. מה זה על ידי זה? על ידי שזוכים שיפתח לו אור האינסוף בחמנתו הגדולה, בבחינת רצו ושוב, כמו שמבאר שם, ואזי מאיר הרשימה לדעת כי השם הוא אלוקים. אומר רבי נתן, יש מושג שנקרא אור אינסוף. מה זה אור אינסוף? אור אינסוף זה דעת כזאתי, שאתה מבין שכל מה שקורה איתך, הכל לטובתך. שמי שקנה את הדעה הזאתי, הוא חי חיים גן עדן. רבי נתן יגיד בהמשך, שמי שקנה את הדעה הזאתי, גם אחרי שהוא נפטר, הוא יבין שלא חידשו לו כלום. עד כדי כך, זה מגיע עד כדי כך. יש דעת שנקראת בעולם, אומר רבי נתן, דעת האור האינסוף. זה שנפתח לבן אדם האור האינסוף, הוא יודע שגם אם הוא בבחינת רצו, שגם אם הוא נמצא בזמנים של עלייה בעבודת השם, וגם אם הוא נמצא בבחינת שוב, בזמנים שלא מאיר לו עבודת השם, שקשה לו לבוא לבית כנסת, שקשה לו לקום בבוקר ולהניח תפילין, שקשה לו מקווה, שקשה לו לשמור על העיניים, זה ההגדרה של בחינת שוב. אומר רבי נתן, אם זכית לדעה הזאת, אז עולמך תראה בחייך. אומר רבי נתן, וזה בחינת האור של כל האורות, ומשם הדלקת כל הנרות של מצווה, ובחינת כי אתה תאיר נרי השם אלוקיי. זאת אומרת, מי מאיר לבן אדם את הדעת? אומר רבי נתן, השם יתברך בעצמו. וזה בחינת נרות המנורה שנאמר בהם באוהל מועד מחוץ לפרוכת. למה? כי עיקר הדלקת נרות המנורה
ובאוהל מועד סמוך לארון העדות שהיה בקודש הקודשים. אומר רבי נתן, מה זה קודש הקודשים? קודש הקודשים שהיה מעיקר הביטול אלא אין סוף לבחינת ראווה דרעבין. למה? כי לקודש הקודשים נכנס הכהן פעם אחת בשנה, ביום הכי מקודש בשנה ולמשך 25 שעות ולא יותר. אז אומר רבי נתן, זה בחינה של המקום הכי מקודש בעולם, זאת אומרת, המקום הכי מקודש בעולם זה בחינת רצון שברצונות. מה הקשר רצון שברצונות? אומר רבי נתן, בחינת ראווה דרעבין, שמשם עיקר התגלות אלוקותו יתברך. בציון, בבחינת מציון מכלל יופי, אלוקים מופיע. זאת אומרת, מהמקומות שמאיר לבן אדם, דווקא ממקומות שהיה קשה לו, ואז מאיר לו השם יתברך, אז הוא מתחיל להבין, הוא מתחיל להרגיש גם מבחינה, כאילו אפשר להגיד את זה בהגדרה כזאת, הוא יכול להרגיש הרבה יותר הנאה מהצמצומים שהיו לו, ואז שנפתח לאור השם, מאשר שכל הזמן מאיר לו אור השם, הוא הולך ונוסע והוא בכלל לא יודע, כי מי שלא טעם חושך לא יודע מה זה טעם אור, זה ההגדרה. אומר רבי נתן, וזה היה הנס הגדול והנפלא של חנוכה, כי אז גברה מלכות הרשעה שהיא הפך מלכות הקדושה, ומגודל התגברותם רצו להשכיח התורה מישראל ולהעבירם על חוקי רצונו, כדי שיתגבר מלכות הרשעה ביותר. אומר רבי נתן, טוב, זה היה בחנוכה, אבל בכל דור ודור יש בחינה שמתגבר מלכות הרשעה ביותר. אומר רבי נתן, בכל דור ודור, בפרט בדורות לפני משיח צדקנו, אז מתגברת הקליפה ביותר. כמו שאומר רבנו הארי, שבעקבתא דמשיחא, למה אנחנו נקראים עקבתא דמשיחא? כי זה מקומות שהקליפה מתגברת בהם ביותר. אז אומר רבי נתן, לא רק פעם היה יוון, לא רק פעם, הנה עכשיו נכנסים לימים האלה, לא רק פעם היה אחשוורוש והמן, לא רק פעם, אומר רבי נתן, בכל רגע ורגע, בכל דור ודור יש עניין מלכות הרשעה, כמו שאמר לו בליקוטי מוהר"ן, גם בתורה א' וגם בתורה ד', שעיקר המשילות הוא אצלם. האדם צריך לדעת שאנחנו נמצאים בגלות, שכינתא בגלותא. ולמה שכינתא בגלותא? כי הממשלה, כביכול ההנהגה של העולם נמצאת על ידם, והמלוכה היא צריכה לעשות על ידינו, כי אנחנו בנים של יהודה, ואנחנו מלכים, בני מלכים, בני מלכו של העולם, אז הגאולה צריכה לעשות על ידינו ולא על ידם. אז רק על זה אנחנו צריכים לפקוד, כמו שאמרנו, שאדם יכול למתק את זה, אמרנו שבוע שעבר בתיקון חצות, שזה נוכח פני השם ממש. אבל אומר רבי נתן, נחזור לענייננו, אבל בכל דור ודור יש בחינה של מלכות הרשעה, ועל ידי וידוי דברים שהם תיקון החטאים, שאדם עושה וידוי, זוכים לשוב ולקיים את כל דברי התורה, ועל ידי זה מעלין המלכות לשורשה עד שזוכים להיקרב באינסוף. שאתה מתוודה לשם גם בווידוי הפרטי וגם בווידוי הכללי שזה לפני הצדיק, אתה מתוודה לשם, אומר רבי נתן, שזה גם חוזר לנקודה של ההתבודדות. אתה מפרש ומספר להשם יתברך את כל ליבך, אתה לאט לאט קונה לעצמך את הדעת שנקראת דעת אור האינסוף. לאט לאט אתה תהיה חזק בדבר הזה, זה הבטחה מרבנו, אתה תהיה חזק בדבר הזה, אתה תתחיל להבין עוד תובנה ועוד תובנה בעבודת השם, עד שאתה תהיה בבחינה הזאת של לחיות חיי גן עדן בעולם הזה, כי רבנו כותב שהגן עדן והגיהנום זה בעולם הזה ממש. בעולם הזה ממש יש בחינה של גן עדן ויש בחינה של גיהנום, אבל האדם צריך לשאוף ולזכות לחיות חיי גן עדן. ואיך אפשר לעשות את זה? זה רק על ידי התפילה. התפילה צריכה להביא אותך לביטול. אז שאתה מתחיל עם הקדוש ברוך הוא כל יום 5 דקות, ויום למחרת עוד 5 דקות, יום למחרת לא תצליח כלום, ייקחו לך את זה עוד הפעם, אבל אתה חוזר עוד הפעם, אתה נלחם, כי עצם זה שלוקחים לך את זה, עצם זה שאדם רוצה לעשות משהו בקדושה, ועוד הפעם לוקחים ממנו את זה, והוא קם ונופל, זה עצמו מראה שאתה רוצה את השם יתברך באמת. כי אם לא היית רוצה את השם יתברך באמת, לא היו לוקחים לך את זה. אז דווקא שם אומר רבי נתן, על ידי התפילה אתה קונה את הדעת שנקראת אור האינסוף. לאט לאט האדם מתחמש, נהיה לו דעת בעבודת השם. אומר רבי נתן, וכן להפך, כשזה קם, כמו שאמר רבנו, זה נופל. כשקם המלכות הרשעה, אז מה? נופלת המלכות של הקדושה. וכשישראל עוברים חס ושלום על מצוות התורה, ואין מתוודין ושבין חס ושלום, אזי היא מתגברת חס ושלום מלכות הרשעה שהיא כנגד מלכות הקדושה. ואין הגאולה תלויה, אומר רבי נתן, עם ישראל רוצה לזכות לגאולה, אלא בתשובה. היינו, וידוי דברים לפני תלמיד חכם, שזה העיקר התשובה. שעל ידי זה מעלין המלכות לשורשה, ואז תשוב המלכות לבית דוד, וימלוך עלינו משיח צדקנו, שהוא מלכות קדושה. זאת אומרת שאתה מתוודה, אתה נותן כוח למלכה משיחה. כמו שאומרת הגמרא, ונחה עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, כי זה משפטים שאומר אותם הקדוש ברוך הוא, שאתה מתוודה, אתה נהיה בבחינה של יהודה, כי יהודה הבחינה שלו הייתה מלכות, אז אתה נותן כוח למלכות, המלכות נותנת כוח למשיח, עוד הפעם הקנית את עצמך, כללת את עצמך באור האינסוף ברוך הוא, שהאור האינסוף ברוך הוא נכלל בנשמת משיח, שדווקא מהאור הזה אומר רבי נתן, איך משיח יגאל אותנו? משיח יגלה לכל אחד ואחד, שבזמנים שלא יראו לו בעבודת השם, הוא יגלה לו למה הם לא יראו לו, המשיח יגלה כזה דעת שבין בטיב ובין בעכו, זה מה שרבנו מדבר, בין בטיב ובין בעכו, האדם יראה לו שהוא חי בבחינת מעין העולם הבא.
אומר רבי נתן, ועל ידי צדיקי הדור האמיתיים, שמקרבים אנשים להשם יתברך, ומכניסים בהם הרהורי תשובה, על עיקר תוקף הנס הזה נעשה בכל שנה ושנה. לא היה יוון רק פעם, לא היה אחשוורוש רק פעם, יש לנו כל שנה, בן אדם יכול לבוא לקרוא סיפור המגילה, לקרוא סיפורים על חנוכה, אבל איך אנחנו חיים עם זה היום? היום אין המן הרשע בעולם, היום אין אחשוורוש בעולם, היום אין מלכות יוון בעולם, כל שנייה ושנייה, רבי נתן הרבה מדבר על מלכות יוון, כל שנייה ושנייה זה מתגרה באדם, האדם לא מבין, איך רבנו אמר, אבל האדם הוא עיוור ואינו מבין, אנחנו צריכים פשוט לפקוח את העיניים, להתפלל להשם יתברך שיזכה אותנו לפקוח את העיניים, כי המלכות של הקליפה מפושטת בעולם, כמו שרבנו אמר, כמו שאמרנו שלפני שיבוא משיח, אפילו תינוקים בעריסתם ידברו מכפירה. אפילו התינוקים, אז הכוונה היא שיש כזה התפשטות של החומר, שאנחנו לא מצליחים באמת להבין את זה. אז העניין שנשאר לנו זה רק להתחזק בתפילה. כמו שאומר רבי נתן, שעיקר הגאולה תלויה בתשובה, שיהודי שב להשם יתברך, אז הקדוש ברוך הוא ושב ויבין ושב ורפא לו, אומר הנביא. כשאדם שב להשם יתברך, אז יש בחינה של השיבינו השם אליך ונשוב, אז גם הקדוש ברוך הוא ישוב אליך. כשהקדוש ברוך הוא ירצה לשכון אצל האדם, אומר רבנו, אז האדם יהיה באמת, יזכה להיגאל. אומר רבנו, מביא רבי נתן, עד שמתוודים וידעו דברים לפני הצדיק, ועל ידי זה נמשך אור גדול לכל ישראל, עד שידעו כולם את השם מקטנם ועד גדוליו, כמו שעשה לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מה זה בזמן הזה? אומר רבי נתן, שהיינו הכהן הגדול, זה בחינת הצדיק הגדול האמיתי. הכהן גדול שהיה בזמן בית המקדש, זה הצדיק שנמצא בכל דבר, כמו שאמרנו, שהתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, שיש לו כוח לעלות ולהיכנס ולהיכלל על ידי זה במקום שנכנס ונכלל, הוא נמצא בבחינה שרק הוא יכול להיכנס במקום הכי קרוב לשם יתברך, דהיינו בית קודשי הקודשים, ששם הוא נקודת האבן שתייה שעמד עליו הארון והקרובים, ושם הצדיק נכלל באינסוף ברעבה דרעבין. אומר רבי נתן, אבל לא היה כוח ורשות לכהן הגדול להיכנס לשם, כי אם אחת בשנה. מתי? ביום הכיפורים. מה יש ביום הכיפורים? ביום הכיפורים כל העולם מתוודה, אין אחד שלא עושה וידוי ביום הכיפורים, זה יום של תשובה, כמו שאומר רבי ניסים גאון, יום אדיר בימי שנה, נאמר על יום הכיפורים, שמתוודים בכוח הוידוי על התחילה עבור כל ישראל, ואחר כך על הפר ועל השעיר המשתלח, ובזאת יבוא הארון אל הקודש. אומר רבי נתן, מה זה בזאת יבוא הארון אל הקודש? אומר רבי נתן, כי אי אפשר להיכנס לבית קודש הקודשים, שזה בחינת ראווה דרעבין, ששם נפתח האור האינסוף, כי אם על ידי וידוי דברים שהתוודה תחילה 3 פעמים. כמבואר שם, שהכוונה היא שהוא מתוודה בעדו, או בעד ביתו, או בעד כל קהל ישראל. זאת אומרת, בן אדם רוצה להיכלל באינסוף, בן אדם רוצה להיכלל לשם יתברך, זה רק על ידי תשובה וביטול, ותשובה וביטול יבואו לך רק על ידי התפילה. התפילה זה הכלי זין, אומר רבנו, עיקר כלי זינו של משיח, הוא מביא בתורה ב', עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה, וכל המלחמות שיעשה, זה לשון רבנו, וכל המלחמות שיכבוש הכל הוא בכוח התפילה. זאת אומרת שהכלי נשק שהמשיח משתמש איתו זה התפילה, אז אנחנו עם מה צריכים להשתמש? עם הכלי נשק של התפילה. אם בן אדם מרבה בתפילה, אם בן אדם מרבה בעשיות של תפילה, ומתפלל לקדוש ברוך הוא בכל פעם שיגאל אותו, כי רבי נתן כותב, עכשיו נוהגים העולם, מי שיודע, לצעוק 40 יום לפני פורים, הצילני מקליפת המן עמלק. מה העניין של הדבר הזה? רבי נתן אמר שהוא מרגיש את עמלק שעומד עליו, כמו אחד שעומד הבן אדם עם גרזן, וכל שנייה רוצה להוריד לו את הראש. רבי נתן הגיע לכזה מדרגה שמפריע לו ההרגשה שעומד כל שנייה לידו עמלק ורוצה להוריד לו את הראש, וככה האדם צריך לראות שכל שנייה עמלק רוצה לבוא ולהכניס לבן אדם עוד כפירות. עמלק זה שאלות על השם יתברך, עמלק זה כפירות, ומי מבטל אותם? רק הכהן הגדול, רק מבחינת הצדיק, והצדיק מבטל אותם על ידי הוידוי שלך, על ידי שאתה מתוודה, הצדיק לוקח את הוידוי, אם אתה מקשר את עצמך בכלל לפני זה לצדיק, שזה מי שיודע ומכיר, אז יש עניין להגיד, הרי אני מקשר עצמי לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר. אתה מתחבר ומתקשר עם הנשמות של הצדיקים, הצדיקים הללו נותנים לך כוח, ואז שהצדיקים הללו נותנים לך כוח, הם מפרישים לך דרך לפי שורש נשמתך, שלעולם לא תטעה בה, לעולם לא תטעה בה, וגם אתה תזכה להיות כמותם, כי לא משנה מה האדם עשה, ולא משנה מה האדם עבר, כמו שרבנו אמר לנו, דיברנו מזה לעניין ההתחזקות וההתחדשות, לא משנה מה האדם עשה ומה האדם עבר, תמיד הוא יכול להיות קרוב לשם יתברך, תמיד, כמו שהבעל שם טוב אמרנו בשם הבעל שם טוב, שם אחד שאלו את הבעל שם טוב הקדוש, נחזור על זה שוב, עם מי אתה מעדיף להיות? עם הצדיקים הכי גדולים בדור, או עם האנשים הכי טמאים? אמר להם הבעל שם טוב הקדוש, עם האנשים הכי טמאים. אמרו לו למה? אבל אלה צדיקים. אמר עם הצדיקים לא מובטח לי שיש שכינה, אבל עם האנשים הטמאים מובטח לי שיש שכינה. למה? כי התורה אומרת בחוקותיי, השוכן איתם בתוך תומותם.
יש הבטחה שבן אדם גם שהוא נמצא במקומות שהוא נמצא, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו, הקדוש ברוך הוא תמיד נמצא איתו, אתה לא רואה אותו כי כרגע יש עליך גשמיות על העיניים, אתה לא מצליח להרגיש אותו, אבל אם בחמלת השם אומר רבנו, בחמלת השם מכוח התפילה שלך, אתה לא מניח את הרצון, שזה היה הבחינה של האבות הקדושים, של משה רבנו, שהם לעולם לא הניחו את הרצון, כל פעם, עכשיו מתחילים, מעכשיו באמת, כי לכאורה מפרשת יתרו צריך להתחיל התורה, כי כביכול עוד עכשיו היינו במצרים, היינו באיזה סוג של מקום, שהיה לנו שם משטר ושלטון, אבל מעכשיו, עד פרשת וזאת הברכה, כל שנייה יש תקרית אחרת עם עם ישראל, ומשה עומד ומתפלל. אומר רבי נתן, משה זה הצדיק, הצדיק זה הכהן גדול, מי יכול להציל אותך? ככל שתהיה דבק יותר בצדיק, זה רק הצדיק, ככל שתהיה דבק יותר בצדיק, ככל שיותר תשמע לצדיק, הצדיק מבטיח לך חיים גן עדן. רק מה הבעיה שלנו? שיש עלינו כזה אור והסתרה, שלא ייתנו לנו להרגיש את הדעת של הצדיק, לא ייתנו לך, וגם אם תדע מה הדעה של הצדיק, שתגיע לשעת מעשה, ייקחו לך אותה, אבל אם אתה עוד הפעם מתחיל ללמוד את התורה של הצדיק, ואז פעם הבאה תיפול, אבל עוד הפעם אתה לאט לאט מתחמש, אתה לאט לאט תדע תכסיסי מלחמה, בן אדם עושה מבחן, לא עבר, יביאו לו את אותו מבחן פעם שנייה, לא עבר, לאט לאט הוא מתחיל לקלוט את התשובות לשאלות של המבחן שהוא טעה, הוא יצליח לעבור אותו, זה אותו דבר, זה הבחינה של הצדיק, תתחיל עוד הפעם בתפילה, בפעם הראשונה לא תצליח, בפעם השנייה לא תצליח, שלישית רביעית תצליח, אומר רבי נתן, וכל מה שמדברים מגדולת הבורא יתברך, הוא מבחינת ושוב, מה זה ושוב? הכוונה היא השוב, זה הבחינת ירידה של האדם, שאז כששב לישותו, מראה הרשימה לדעת כי השם הוא האלוקים, זאת אומרת, רק כשהאדם אחרי שהוא עבר מה שעבר, וחוזר למה שהוא אמר, אומר לך, תשמע, השם הוא האלוקים, גם רק במילים אחרות, בן אדם שחזר בתשובה, שטעם המקומות האלה וחוזר בתשובה, הוא יכול להגיד לך בבירור, תשמע, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים ודאי, למה? אומר רבי נתן זה כי אין הבחינה של השוב, הוא טעם מהמקומות האלה, הוא יודע מהמקומות האלה, ועכשיו הקדוש ברוך הוא פתח לו את תור השם בחמלתו עליו, כי הנשמה הזאת זכתה לחזור בתשובה, אז כשהיא זכתה לחזור בתשובה, נגלה לאור השם, אז הוא יודע באמת מה המקומות הטמאים, והוא יודע שעיקר האמת נמצא בתורה הקדושה, עיקר האמת נמצאת בתורה של הצדיק, אפילו שאחר כך הוא נופל. אומר רבי נתן, ועל כן מביא רבי נתן, הלכה מחושן משפט של הבית יוסף, מטלטל דיאטמי לא משתעבדי לבעל חוב, זאת אומרת להבדיל, נגיד מה שהגמרא אומרת בבבא בתרא וגם בבבא קמא, שאם להבדיל היה אדם שנפטר, והוא היה בעל חוב, והבעל חוב, והאדם הזה היו לו בנים יתומים, אומרת הגמרא, מטלטל דיאטמי לא משתעבדי לבעל חוב, אם האבא שלהם השאיר להם מטלטלים, הם לעולם לא ישתעבדו לבעל חוב, למה הוא לא יכול לקחת להם את זה? זה מה וכך גם נפסק להלכה בחושן משפט. רבי נתן למד מזה לעניין עבודת השם, וזה ממש מתקשר אלינו. אומר רבי נתן כי עיקר עבודת האדם בזה העולם, הוא כדי שיזכה להיכלל באור האינסוף, שזה עיקר התכלית. עיקר התכלית זה שהאדם יקבל את הדעת הזאת שנקראת השכל הנקנה, דעת האינסוף. וזה עיקר התענוג העולם הבא. ואי אפשר להיכלל שם, עכשיו רבי נתן יסביר לנו את הכל. כי אם על ידי שמברר כל הארבע יסודות. דהיינו שמקדש ומתאר עצמו מכל התאוות עד שמכניע הרע שבהן ומברר הטוב שבהן. אדם צריך לדעת שיש בחינה של קדושים תהיו כי קדוש אני, יש עניין ומצווה לאדם להתקדש בעולם הזה במה שהוא יכול. יש צדיק שהקדושה שלו זה האם ללמוד עוד 5 דקות להוסיף תבלין לעץ הרע או שלא, כל אחד זה האם לצום עוד יום או שלא, אבל כל בן אדם בבחינה שלו, כל בן אדם ולב יודע מרת נפשו, לב יודע איפה הקדושה שלו נמצאת. קדושים תהיו כי קדוש אני, אומר רבי נתן, אתה מתחיל לקדש את עצמך, אתה מברר את הרע מארבע יסודות, דהיינו על ידי שמקדש ומתאר עצמו מכל התאוות עד שמכניע הרע שבהן ומברר הטוב שבהן, והעיקר העולה על הכל הוא שיזכה לענווה ושפלות אמיתי. אומר רבי נתן יש מידה אחת שאם קנית אותה קנית כל המידות כולן, זה מידת הענווה. למה? כי הענווה גדולה מהכל, כך אומרת הגמרא בעבודה זרה בדף כ', דורשת על משה רבנו ונחנו מה, וגם דוד המלך זכה לביטול, כל אחד מהם גם האבות הקדושים זכו, אבל ונחנו מה זה בחינת הביזה, זה שיא הביטול שאדם יכול להגיע אליו, ואי אפשר להיכלל באור האינסוף, כי אם על ידי ענווה בשפלות בתכלית הביטול, בבחינת הענווה של משה. מותר לאדם להתפלל לשם יתברך ולהגיד לו תזכה אותי לענווה של משה. למה? כי הענווה הזאת תביא אותך לביטול. מה זה הביטול? הביטול שאתה מבוטל לשם יתברך, כמו שדוד המלך אומר, כל משבריך וגליך עלי עברו, אם אתה מבוטל לשם יתברך, בין בטיב ובין בעכו, אז אתה ענב. למה? כי מה זה גאווה? גאווה שקורא לך משהו שנוגד את הטבע, אז אתה מתעורם, אתה מתחיל לעשות קנוניה. אומר רבי נתן, אתה מתחיל לעשות קנוניה לדברים שהולכים לך שלא כסדר, אז מה אתה? אומר רבי נתן, אתה גאוותן.
למה? כי יש לך שאלות על ההנהגה של השם יתברך. גם בין האדם לבין קונו יכול להיות בחינה של גאווה. איפה יכול להיות בחינה של גאווה? שקורה לך משהו שאתה לא מבין, אתה ישר שואל למה ככה ולמה זה לא מובן לי? אומר רבי נתן, אתה גאוותן, אבל אם יש לך בחינה של הענווה, אם יש לך בחינה של כל מה דוד רחמן על היטב אביד, אתה לא שואל שאלות על השם יתברך, זה קשה. הכי קל לדבר מזה, אבל זה קשה בפועל ליישם את זה, אבל זה הדעת האמיתית, כך כותב רבי נתן. אתה בסופו של דבר, זה עניין של זמן, לא משנה, כל בן אדם, יש אחד שנפתח לו אור השם בגיל 30, יש אחד שנפתח לו בגיל 70, ויש אחד רגע לפני המוות, אבל אם תהיה חזק בזה, ייפתח לך, העניין שלא תצא מהעולם הזה בלי שאור השם יאיר עליך. אומר רבי נתן, על כן אי אפשר לזכות לזה, כי אם על ידי צדיק הדור שהוא ענב באמת. זאת אומרת, דיין על ידי וידוי דברים לפניו, כי ענווה גדולה מהכל. גם אתה שאתה עושה וידוי דברים, מה אתה עושה? אתה נהיה בגדר של ענווה, אתה מספר כביכול את העוונות שלך, לצדיק שהוא גם כן כביכול בגוף אדם, אולי הוא צדיק, אבל כי הוא צדיק, אתה מספר לו את העוונות שלך, אומר רבי נתן, אז כאילו אתה משפיל את עצמך, ההשפלה הזאת מביאה אותך לגדולה, ואי אפשר לזכות לענווה האמיתית, כי אם על ידי צדיק הדור, שהוא בחינת משה, שהיה ענב מכל האדם, ואז זוכה להיכלל באור האינסוף, שזה עיקר תכלית האדם שנברא בשביל זה, אשרי הזוכה לזה. וכל עסקי האדם, יש פה לשון תאורה של רבי נתן, כל מה שעוסק בו בחייו, אפילו במלאכה ומשא ומתן, לא, בן אדם לצורך העניין לאו דווקא חייב לשבת וללמוד תורה כל היום. הנה, לשון רבי נתן, אפילו בן אדם שעוסק במלאכה ובמשא ומתן, אומר רבי נתן, אבל בשביל מה אתה עוסק במשא ומתן? הכל בשביל זה. כדי שיתבררו אלו הדברים על ידי זה, עד שיעלו ויקללו כולם בשורשם, ויקללו עמו יחד באור האינסוף. האלה תלמידי רבנו, האלה רבי נתן, כאלה תלמידים שהיו חייטים, שהיו נגרים, האלה רבי נתן תלמיד שקראו לו חיים כהנגר. רבי נתן אמר שהוא היה יושב בחנות והיה מתקן נעליים, מי שהיה רואה את השפלות ואת הלב נשבר שהיה לו, הוא היה מקבל, הוא היה בבחינת אחד מצדיקי הדור, היה מקבל כזה יראת שמיים, שהיה אומר, אבל לכאורה כביכול זה סנדלר, זה לא איזה צדיק, סנדלר מתעסק במקומות הכי טמאים באדם, מתעסק בנעל, אבל גם אדם שעסק במלאכה ובמשא ומתן, אסור לו רק דבר אחד, לא להשכיח את הדעת שלו מהשם יתברך. כמו שאמרנו, שאם יש לך היסח הדעת, אם אתה לא מסיח את הדעת מהשם יתברך, אומר הרמב"ם, מה נקרא צדיק? אומר הרמב"ם, זה רמב"ם, מה נקרא צדיק? אומר הרמב"ם, צדיק זה בן אדם שדבוק בשם יתברך 24/7, איפה? במחשבה. האדם יכול לעבוד, אדם יכול ללמוד, יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל אם הדעת שלך, יש לך איזה חדר אחד במוח, שאתה מקדיש את החדר הזה לשם יתברך, זאת אומרת שאתה כל יום חושב מהשם יתברך, תוך כדי אתה יכול ללמוד, תוך כדי אתה יכול לעבוד, תעשה מה שאתה רוצה, אבל אתה לא מסיח את הדעת שלך מהשם יתברך. אומר הרמב"ם, זה נקרא צדיק. זה נקרא צדיק, למה? כי הדעת שלך לא מוסחת מהשם יתברך. אומר רבי נתן פה אותו דבר, והאדם, אומר רבי נתן, צריך להיכלל באור אינסוף ברוך הוא, שזה עיקר תכלית האדם, וכל עסקי האדם, גם מה שעוסק במשא ומתן, הכל בשביל זה, ששם הוא תכלית וסוף של כל הדברים שבעולם. אבל כל אדם כפי מעשיו הטובים וכפי קדושתו וטהרתו בכל העסקים, ככל שאתה תהיה יותר קדוש, ככל שאתה תבקש מהקדוש ברוך הוא ותרבה יותר בתפילה, כמו כן זוכה להיכלל שם, כן, מה שבישלת תאכל. אדם הלך לשדה, קצר לצורך העניין 100 חיטים, זה ה100 חיטים האלה, רק איתם הוא יכול לעשות לחם, הוא לא יכול לעשות שיעור לחם של 200 חיטים. אומר רבי נתן, זה אותו דבר, כמו שקידשת את עצמך בעולם הזה, כמה שהרבית יותר בתפילה, כמה שהרבית יותר בקדושה, ככל שהרבית זה יהיה כמות האחוזים שיהיה לך לעולם הבא. אומר רבי נתן, עד שביטל, כי מי שזכה להיטיב מעשיו ולקדש את עצמו בתכלית השלמות, איך? על ידי התפילה. אומר רבי נתן, עד שביטל את גופו בחייו, בבחינת משה רבנו, הצדיק מבטל את הגוף שלו, אין גוף, אדם, כמו שנבהר עוד רגע, בבחינת משה רבנו, הוא זוכה תכף במיטתו להיכלל באינסוף ולהתענג על השם, ויקלל כולו שם אשר לו. אם ביטלת את עצמך להשם יתברך בשלמות, אומר רבי נתן, אתה נחשב בגדר הצדיק, אתה בגדר משה רבנו, כי האדם צריך לדעת, גם מביא את זה בעל התניא, שיש נשמה ויש גוף, יש נפש אלוקית ויש נפש הבעמית. אז זה שתי דברים נפרדים, על פי האמת זה שתי דברים שלא יכולים ללכת ביחד, אי אפשר לזכות לעבוד את הקדוש ברוך הוא, גם עם התאוות וגם לעבוד אותו כי אדם רוצה קדושה. אז זה עבודה, והעבודה שלנו זה להשליט את היצר טוב על היצר הרע. העבודה שלנו, כמו שכותב התניא בפרק א', זה שהמוח יהיה שליט על הלב. וגם רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן בסופו, שגם האדם צריך להראות לגוף ולגלות לו, זה לשון רבנו, מכל הערה והערה שהנשמה משגת.
זאת אומרת שגם הגוף של האדם צריך לדעת שיש קדושה בעולם, שיש תורה בעולם, ולאט לאט הגוף מבין שהוא לא חלק מהאדם. צדיקים אמיתיים ביטלו את הגוף שלהם, אז זה לא אומר חלילה כל בן אדם, לא יבוא אדם עכשיו שרוצה לבוא ולבטל את כל הגוף שלו כי יכול להישבר ואז גם לעבוד את השם הוא לא יעבוד. זה לא המטרה וזה לא העניין. הכוונה היא שאדם צריך לדעת אבל שהגוף שלו זה חלק שהוא נפרד מהאור האלוקי. למה? כי מעפר באת ואל עפר תשוב, האדם חוזר גם לאיפה, זה גם רבי נתן מדבר פה, לעפר. מה זה עפר? אומר רבי נתן, העפר זה המקום הכי ביטולי שיש, זה המקום עם הכי הרבה ביטול. אומר רבי נתן שדווקא לעפר חוזר האדם, אז גם הגוף שלך הוא חוזר למקום המבוטל, אבל הנשמה מקבלת כל רגע הערות והשגות מהשם יתברך, אפילו שאנחנו לא מרגישים, אבל הנשמה זה חלק אלוקה ממעל, כביכול בשביל לסבר לנו את הדעת, זה כביכול שהקדוש ברוך הוא ישב וחתך מעצמו, כביכול חתך מעצמו איזה חתיכה, ושם בגוף שלנו, שם בגוף פלוני, שם בגוף אלמוני. זאת אומרת שיש בי חלק אלוקה ממעל בגוף שלי, אם יש בי חלק אלוקה ממעל, גם אני יכול לזכות להיות צדיק יסוד עולם. איך? מכוח החלק אלוקה ממעל. ואיך הוא מתגלה? על ידי התפילה ועל ידי התורה. כך כותב רבי נתן, אם אתה מגלה את החלק אלוקה ממעל שיש בך על ידי התפילה, לאט לאט הוא מתחיל להתגלות, לאט לאט נהיה לאדם רשימו, לאט לאט אחרי בכוח התפילה ובכוח התורה נהיה לאדם כזה דעת שהוא מבין שהחלק אלוקה ממעל גובר עליו, שהחלק אלוקה ממעל גובר עליו. אומר רבי נתן, אוטומט בטלים ממנו 4 יסודות, דומם צומח חי ומדבר. ואז מה הוא זוכה? הוא זוכה להיכלל באור אין סוף ברוך הוא, אבל כוחות לזה יש לך, כי אם לא היה לך חלק אלוקה ממעל, לא היית קיים בעולם הזה. אז בזה שיש לאדם חלק אלוקה ממעל, זה כבר מראה לו שיש לו דרך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. אומר רבי נתן, אבל והאדם נברא בשביל זה עפר מן האדמה, כדי שיזכה לעלות ולהיכלל מבחינת עפר, תכלית הגשמיות והישות. האדם זה תכלית הגשמיות, להיכלל בבחינת ביטול אל האור האינסוף, עד שיזכה לקדש ולתאר את עצמו, עד שיעוון הענווה בתכלית הביטול, עד שיזכה גם במותו להיכלל באור האינסוף. אומר רבי נתן, אבל מי שלא זכה לזה בשלמות, וכמה אנשים לצערנו בעולם הזה לא זכו, מעטים אלה שזכו שיובטח להם האור הדעת של השם יתברך, צריך להתבלות בעפר, שהוא תכלית הישות והוא מנע דחולו. העפר זה האדום של כל האדונים. יש סיפור בזוהר עם רבי חייא, שנקבר רבי שמעון, אז הוא צעק לעפר, כמה כשכדלת, כמה רק אתה, העפר זה המלך של הכל, בסופו של דבר כולם נטמנים בעפר. אומר רבי נתן, ושם בעפר צריך להזדכך כל אחד. מה קורה בזיכוך? סתם אנחנו צריכים לרדת לעפר? לא, אומר רבי נתן, מי שלא הספיק בעולם הזה, הזיכוך בעפר מביא אותך לבחינת ביטול וענווה. במילים אחרות, למה אדם נקבר? למה האדם לפעמים צריך להישאות בעפר? אומר רבי נתן, כי אם לא זכית לבוא לבחינת הענווה והביטול שהקדוש ברוך הוא דרש ממך בעולם הזה, אז תעשה את זה בעפר. אבל שתסיים, כמובן שגם אתה תזכה לחזות בנועם השם. אומר רבי נתן, שאתה שומע דברים כאלה, אתה צריך לעבוד על עצמך, שהגוף שלי לא בעפר יזכה לזכות לחזות בנועם השם, בחיים חיותי. אומר רבי נתן, וכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, וכולם נקראים צדיקים. אין אחד שלא נקרא צדיק לפני השם יתברך, לא משנה מה הוא עושה. כמו שכתוב, אמר כולם צדיקים לעולם ילשו הארץ. ועל כן, כל אחד מישראל תכף כשמת והוא שב אל העפר, אזי חוזר ושב עמו אל העפר. יש פה סוד אדיר, כל החיות של כל החפצים והמטלטלים שעסק בהם בחייו. זאת אומרת, כל החיות עסקת לצורך העניין כל בן אדם שעוסק במלאכה במסע ומתן שלו, אתה נותן שם חיות. אומר רבי נתן, החיות שנתת במקומות הללו, במילים אחרות בעץ ואבן, זה בסדר כי אתה צריך לעשות למחייתך, אבל החיות שנתת שם לא נשארת שם. אומר רבי נתן, היא חוזרת עם האדם לקבר, עד שיהיו נכללים עמו במקום שנכללים. ועל כן מטלטל דעתמא, מביא רבי נתן את הגמרא ואת מרן בשולחן ערוך, ועל כן מטלטל דעתמא לא משתעבדי לבעל חוב. מה זה? אומר רבי נתן, כי המטלטלים יוצאים מרשות אביהם שמת תכף במיתתו. אתה נתת חיות במקומות הללו, ושהאדם כביכול מת ונפטר, אז הם הבנים שלך, הם באים וחוזרים איתך, אז הם מטלטל דעתמא לבעל חוב, ושוב אין לו עסק בהם כלל. אבל מה? הם לא משתעבדי, אומר רבי נתן, כי זה עיקר תיקונם על ידו. וכל המטלטלין עם 4 יסודות, ובחייו עסק בהם במשא ומתן או במלאכה, זה דווקא אנשים שעוסקים במשא ומתן ובמלאכה, ועל כן היה צריך לבררם ולבוא עם לתכלית. גם שאתה בעבודה, אומר רבי נתן, גם שאתה עוסק במשא ומתן, אבל כן, המשא ומתן לא פותר אותך מלחשוב על התכלית. אתה צריך עם המשא ומתן הזה לבוא ולחשוב על התכלית. איך רבנו מספר?
בסיפור א' במעשה ומעשיות הוא מספר, נקרא רק לשון רבנו, שהוא יישב את עצמו, הבן מלך, היכן אני בעולם? אדם צריך לשאול את עצמו כל יום, היכן אני בעולם? איפה אני נמצא? איפה הגעתי? לאיפה אני הולך? ואם יש נותנו בהם 70 שנה, ואם בגבוהות 80 שנה, זה נקרא חשבון הנפש. כשאדם חושב כך, אומר רבנו, שהוא שואל את עצמו היכן אני בעולמי, אז אפילו שהוא מסובע בעסקים של משא ומתן, אפילו שהוא מסובע במלאכה, אבל הוא לא מסיח את הדעת מהשם יתברך, כמו שאומר לנו הרמב"ם, אומר רבי נתן, אדם כזה עולמו יראה בחייו, ועל כן צריך לבוא לבררם ולבוא עמהם אל התכלית. ועכשיו במיתתו, אומר רבי נתן, אבל כשאדם נפטר, גמר כל תיקונו וזיכוך שלו, גמר כל תיקונו וזיכוכו על ידי העפר. העפר מזכך אותך, דברים שלא הספקת לעשות בעולם הזה, העפר מזכך אותך, למה שהיא בחינת ענווה וביטול, כן? ונפשי כעפר לכל תהיה. וכמו כן אומר רבי נתן, כל המטלטלים והחפצים שלו צריכים לשוב עמו לשם לבחינת עפר, כדי שיזדככו שם עמו כפי מה שיזכה. על כן אין המטלטלים של המת משועבדים עוד לבעל חוב. אומר רבי נתן, למה המטלטלים של היתומים לא משתעבדים לבעל חוב? כי אין לו עוד חלק בהם. למה אין לך חלק בהם? כי יצא החיות מהם, הוצאת את החיות מהם, זה לא שלך, זה צריך לחזור לשם יתברך, כי אין לו עוד חלק בהם, כי אתה כל תיקונו שלו ושל כל החפצים שעסק בהם הוא רק על ידי העפר. אומר רבי נתן, ובזה אני מסיים, ועל כן אין לבעל חוב שיעבוד עליהם כי אם על הקרקעות. אתה יודע על מה הוא יכול לשלוט הבעל חוב? רק על הקרקע. זאת אומרת אם האבא השאיר לבנים שלו קרקע, רק על הקרקע הוא יכול לשלוט. אומר רבי נתן, מה יש בקרקע שרק על הקרקע הוא יכול לשלוט? למה במטלטלים? זאת אומרת, לצורך העניין, האבא השאיר לבנים שלו איזה שולחן שיש עליו ציפוי זהב, הבעל חוב לא יכול לבוא ולגבות אותו. אבל אם הוא השאיר להם איזה שדה, השאיר להם איזה נחלה, הבעל חוב יכול לבוא ולגבות אותו. אומר רבי נתן, למה דווקא קרקע? כי קרקע זה ארץ ועפר, ששם עתה כל מקומו וזיכוך שלו ותיקונו. אומר רבי נתן, בעפר זה עיקר מקום התיקון, אז על מקום התיקון אתה יכול להביא אותו לבן אדם אחר, למה? כי גם הוא ממילא יתעדכן. אומר רבי נתן, כי כל ההלוואות והחובות שאדם חייב לחברו הם נמשכים מחמת שלא נזדכך עדיין 4 יסודות מחטא אדם הראשון שנגזר עליו, וזה התהפך תאכל לחם עד שובך אל האדמה. אומר רבי נתן, לפעמים בן אדם חייב לאדם כסף, למה זה נוצר? כי יש על אותו אדם את הכללה של בזה התהפך תאכל לחם. אומר רבי נתן, שמשם כל העניות והדחקות, שמשם באים כל החובות וההלוואות, אבל יש בחינה של עבד לווה לאיש מלווה. אומר רבי נתן, מה זה עבד לווה לאיש מלווה? מחמת שהאדם הזה לא בירר עדיין 4 יסודות מזוהמתן, שהוא נקרא עבד, אדם שלא בירר את 4 יסודות. אומר רבי נתן, הוא מה נחשב? הוא נחשב עבדות, כי יש עליו משילות של הסטרא אחרא, כמו שכתב רבנו על הפסוק מבית עבדים, ש4 יסודות נקראים עבדים. אומר רבי נתן, וצריך כל אדם לקדש ולתאר ולזכך את 4 יסודות, עד שיצא מכל התאוות והמידות הנמשכים מהן, ורק אחרי שהאדם זיכך, אומר רבי נתן, הוא יוצא מעבדות לחירות, שזה על ידי עסק התפילה. וזה מה שאמרו רבותינו בעירובין נ"ד, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, שעל ידי זה מה אומרת הגמרא במסכת ברכות, בראתי יצר הרע בראתי לו תורת תבלין. מה התורה עושה? שעל ידי זה, אומר רבי נתן, על ידי שהאדם דבוק בתורה, הוא מכניע את היצר הרע. התורה מכניעה, נותנת תבלין כזה שם ליצר הרע, היא הורגת אותו. והרע שב4 יסודות, כמו שאמרו רבותינו, אם פגע בך מנוול זה, משחירו לבית המדרש עם אבן או נימוח. אבל כל זה טוב ויפה, אומר רבי נתן, לאדם שעוסק בתורה. אבל אדם שלא זוכה לעסוק בתורה, אבל אומר רבי נתן, אבל מי שלא עסק בתורה ולא זיכך 4 יסודות, הוא בחינת עבד, ומשם באים כל ההלוואות ששם בחינת עבדות. אומר רבי נתן, כיוון שאתה עבד, אז הקדוש ברוך הוא מה? נותן לך להיות בעל חוב. ולכן באמת צריך לשמור את עצמו מאוד מחובות והלוואות, וביותר צריכים לבקש מהשם יתברך ולהשתדל בכל כוחו שלא ימות בעל חוב חס ושלום. מה זה שלא ימות בעל חוב? אדם להבדיל עשה עבירות ופגמים בעולם הזה, תעשה מחאה להשם יתברך, תבקש ממנו, אני לא רוצה למות בעל חוב, אני לא רוצה למות בעל חוב בעולם הזה, לא כיף למות בעל חוב, כי בעל חוב חייב אחר כך לבוא ולשלם את התיקון שהוא עשה. אומר רבי נתן, אם אתה מתפלל להשם יתברך, אני לא רוצה למות בעל חוב בעולם הזה, אני לא רוצה למות בעל חוב עם הפגמים שעשיתי ולא תיקנתי. אומר רבי נתן, אז אתה יוצא מעבדות לחירות. אומר רבי נתן, כי החובות הוא בחינת עבדות, בחינת פגם 4 יסודות, שעל ידי זה אי אפשר לנפשו להיכלל באינסוף. אם אתה עבד, אתה מונע מעצמך את האור של השם. ועל כן כשמת ונשאר בעל חוב, שוב אי אפשר לתקן את החוב על ידי המטלטלין. אתה לא יכול לבוא ולתת לאדם כסף, קח כסף בוא תפדה אותי, כי כבר יצאו מרשותו לגמרי במותו, זה לא שלך,
כי צריכים לשוב ולחזור עמו אל העפר. זאת אומרת, דהיינו שכל אחיזתו בהם וכל מה שעסק בהם, כל החיות שנטעת ושמת במקומות הללו, הכל צריך לחזור עמך אל העפר, ששם כבר התיקון והזיכוך. ועל כן אין לבעל חוב שעבוד עליהם, כי אם על הקרקעות. למה על הקרקעות? אומר רבי נתן, כי קרקע זה ביטול, קרקע זה ארץ ועפר, ששם גמר תיקונו. למה? כי אם אתה משאיר לאדם שיתקן את הקרקע, אז האדם הזה בסופו של דבר איפה הוא חוזר להיכלל? גם בקרקע. אומר רבי נתן, זה נקרא ביטול באמת. אם השארת לו דבר כזה, אומר רבי נתן, אז ודאי שאתה לא תעשה בעל חוב. אם אתה חזק בתפילה במילים אחרות, אתה מבקש מהשני יתברך, עזור לי לא למות בעל חוב, גם בגשמי, כמו שרבי נתן מדבר פה, אבל גם ברוחני, לא למות בעל חוב, כי האדם, יש הרבה אנשים שנקראים בעלי חובות למקום ברוך הוא, הכוונה היא מבחינת העבירות, וזה בסדר שיש לאדם עבירות, כי אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם, זאת אומרת שזה בסדר שהאדם עושה עבירות, ויש לאדם יצר הרע, כמובן לא לעשות אותם במזיד, אבל העבירות שהאדם עשה, הוא צריך לתקן אותם. אדם נזכה לחזות בנועם השם. איך תתקן אותם? על ידי התפילה. ואיך? על ידי הצדיק. כי הצדיק יראה לך, לפעמים אומר רבנו, שיש בחינה שהאדם כבר שוכח את העוונות שהוא עשה. אבל אם אתה בא לצדיק, הצדיק יראה לך את כל המקומות שעשית את העוונות בהם, הוא יראה לך גם איך לתקן אותם. עכשיו, ישאלו אותך, אתה תגיד שאתה לא יודע איך, אבל הצדיק יראה לך ויגלה לך איך לתקן אותם, וברגע שתתקן אותם, אז תזכה לבוא לתיקון הנצחי. וזה בחינת העפר, ששם נגבר המת, ושם כל זיכוכו ותיקרונו כנ"ל. אז יהי רצון שבעזרת השם נזכה כולנו לבוא לבחינת הביטול, לבחינת הגאולה השלמה, במהרה בימינו אמן.